שלום לכולם, שמי ליאור קינג ואני ארכיטקט פתרונות בכיר בחברת Couchbase. Couchbase היא פלטפורמת NoSQL מתקדמת שנמצאת בלב מערכות קריטיות של מגוון חברות מובילות כמו פייפל, וולמארט, eBay ועוד רבות נוספות. Couchbase גם נמצאת במגוון מערכות בישראל כמו של חיל מודיעין, רפאל, מכבי שירותי בריאות, אמדוקס, וייבר ועוד מגוון רחב של לקוחות שיש לנו בישראל. היום אני רוצה לדבר איתכם על 3 אתגרים שאני פוגש אצל לקוחות במסע שלהם לטרנספורמציה דיגיטלית ועל הפתרון הייחודי של Couchbase לכל אחד מהאתגרים האלה. האתגר הראשון הוא אתגר פיזור המידע. כאשר אתם ניגשים לפתח מוצר או אפליקציה, אתם ודאי צריכים איזשהו דאטאבייס כדי לשמור את הנתונים שלכם וכדי לשלוף אותם. אתם צריכים אולי סכמה גמישה, אתם צריכים אולי את היכולת סקיילביליטי ואת האג'יליטי שיש לדאטאבייס מבוסס מסמכים, אז תיקחו ודאי דאטאבייס מבוסס מסמכים. אתם תרצו את המהירות ואת הפרפורמנס שיש לקאש, אז תיקחו גם קאש. תרצו לעשות עיבוד טרנזקציות ותרצו להשתמש בשפת SQL, אז תיקחו גם דאטאבייס טבלאי. תרצו לעשות מפתוח של טקסטים, אז תוסיפו לכך גם מערכת למפתוח טקסטים, מנוע חיפוש. ואיך אפשר בלי אנליטיקה? חייבים. צריכים גם לחבר כלי BI לכך, נכון? אז גם תוסיפו Data Warehouse וגם תצטרכו לפתח תהליך שימיר את הנתונים ויזין אותם לתוך Data Warehouse, תהליך ETL. במציאות של היום, סביר להניח שבשביל להרים מערכת רצינית, תצטרכו חלק מהרכיבים האלה, אם לא את כל הרכיבים האלה, אצלכם במערכת. בסך הכל מה רציתם? רציתם דאטאבייס וקיבלתם פה סטק טכנולוגי גדול, רחב וגם די יקר. אז בואו נדבר בעצם על הבעיות של זה. ראשית, מדובר בהרבה חומרה, מדובר בהרבה רישוי תוכנה, ויש לך עלות די גבוהה, מן הסתם. דבר נוסף הוא שכשיש לך הרבה מערכות, אז מן הסתם גם יש לך הרבה תקלות והרבה טלפונים ככה ב-2 בלילה. דבר נוסף שאפשר להגיד זה, לך תלמד 5 מערכות שונות, זה לא פשוט. צריך לקלוט הרבה אנשים, צריך ללמד אותם, להכשיר אותם, זה לוקח הרבה זמן. אבל הבעיה הכי חמורה אולי, היא איפה בעצם יושב ה-source of truth, מקור האמת שלי. אם יש לי 5 מערכות שונות והדאטה שלי נמצא בכל מיני מערכות, בעצם איפה יושב העותק הסופי, האמיתי של המידע? סביר להניח גם שיש בעיות של קונסיסטנטיות של המידע בין כל המערכות האלה. מה שמביא אותנו בעצם לפתרון של Couchbase. כי במקום לעבוד עם סטק מורכב, עם הרבה טכנולוגיות שונות ומשונות, לכתוב אינטגרציה ביניהם, למה שלא לעבוד עם פלטפורמה אחת שנותנת לכם הכל? Couchbase הוא דאטאבייס NoSQL מבוסס מסמכים בפורמט JSON, הוא נותן לכם סכמה גמישה, הוא נותן לכם יכולת סקיילביליטי, הוא נותן לכם את האג'יליטי שאתם צריכים כדי לפתח מערכות בארכיטקטורות של מייקרו-סרוויסס למשל. ל-Couchbase יש מערכת קאשינג שהיא סופר מהירה, מסוגלת לבצע פעולות בשברירי מילי שנייה. אתם יכולים לבצע עם Couchbase מיליוני פעולות בשנייה, באמצעות המערכת קאשינג הזאת. ל-Couchbase יש שפה, והוא הדאטאבייס ה-NoSQL היחידי בשוק, שיש לו שפה שהיא תואמת את תקן SQL האמיתי, ANSI SQL. נכון, עם Couchbase אתם יכולים לבצע את כל מה שאתם מכירים מהעולמות של דאטאבייסים רלציוניים, אבל על מערכת שהיא scalable. אנחנו תומכים את כל מה שיש בשפת SQL, לרבות join'ים, לרבות group by, כל מה שאתם מכירים ב-SQL, אנחנו תומכים בשפה שלנו. ובנוסף לכך, אנחנו גם תומכים בטרנזקציות. בנוסף לכך, יש לנו גם מנוע שהוא מנוע חיפוש בטקסט, בדומה, עם היכולות שלו, דומה למערכות כמו Elasticsearch, Apache Solr ודומות להם. ל-Couchbase גם יש מערכת אנליטיקס, שמאפשרת לכם לבצע אנליטיקה רחבה על המידע, לחבר גם כלי BI, ואתם יכולים להריץ שאילתה שמתפזרת על פני כל השרתים, ומושכת את המידע בצורה מקבילית, בדומה לטכנולוגיות של טרה-דאטה, ורטיקה ודאטה ווירהאוסים דומים אחרים. וזה הכל במוצר אחד. האתגר הבא שהייתי רוצה לדבר עליו הוא אתגר הצמיחה המואצת. אז הרמתם אפליקציה, היא עובדת, העומס עליה הולך ועולה, הולך וגובר, אז כשאני הייתי מפתח, כשהיה לי עומס כזה על האפליקציה, הייתי מוסיף עוד שרתי אפליקציה.
נניח היו לי 3 שרתים של האפליקציה, הייתי מכפיל את כמות השרתים ומקבל פי 2 יותר תפוקה. אבל מה עם הדאטאבייס? אם אני אוסיף את אותה כמות שרתים של הדאטאבייס, אני אכפיל את כמות השרתים של הדאטאבייס, האם אני באמת אקבל תפוקה כפולה? לא בהכרח. כדי לקבל את התפוקה הכפולה, אני חייב שהמידע שלי יהיה מפוזר בצורה אחידה על פני הקלאסטר שלי. Couchbase יודע לעשות את זה באופן אוטומטי. Couchbase יודע לפזר באופן אחיד את המידע בין כל השרתים שיש לכם בקלאסטר, ועל ידי כך אתם משיגים linear scalability אמיתי. הכפלת מספר השרתים ב-Couchbase מכפיל לכם את התפוקה בצורה מובטחת בניגוד לפתרונות אחרים בשוק. Couchbase גם יודע להפעיל כל אחד מהשירותים שלו על שרתים ייעודיים. יש לכם שרתים שמפעילים את ה-Data Service, יש שרתים שמפעילים את ה-Query Service. אתם יכולים במקביל להריץ הרבה מאוד שאילתות והרבה מאוד שינויי מידע מבלי שהם ישפיעו אחד על השני. למה? בגלל שהם רצים על שרתים נפרדים. כל שירות כזה של Couchbase ניתן לעשות לו סקיילינג בנפרד. באופן נפרד, ועל ידי כך אתם משיגים סקלביליטי לכל אחד מהשירותים של Couchbase, ורק ל-Couchbase יש את הפתרון הזה. מה שמביא אותנו לאתגר הבא, והוא התלות בתקשורת. כשאנחנו מדברים על טרנספורמציה דיגיטלית, אנחנו מדברים גם על מחשוב קצה, על Edge Computing. יש לכם טלפונים חכמים, יש לכם טאבלטים, מכשירים ניידים, IoT devices, מערכות משובצות מחשב, והם כולם מריצים את המערכת שלכם. אבל הם גם כולם מאוד מאוד תלויים בתקשורת. ברגע שאין להם תקשורת, סביר להניח שהם לא יתפקדו כמו שצריך. ולמה? בגלל שהם צריכים לשדר מידע אל המערכת המרכזית ולקבל מידע מהמערכת המרכזית. ואם אין תקשורת, אז הם לא יתפקדו כמו שצריך. ל-Couchbase יש פתרון במיוחד למערכות של Edge Computing. והפתרון הוא שאנחנו שמים על כל אחד ממכשיר הקצה, אנחנו שמים דאטאבייס קטן, פוטפרינט קטן, שמכיל את המידע שהמכשיר הקצה זקוק לו. המערכת של Couchbase יודעת לסנכרן את הדאטאבייס הקטן הזה שרץ על המכשיר עם המערכת המרכזית דו-כיוונית. כלומר, להעביר את השינויים מהמכשיר קצה אל המערכת המרכזית ומהמערכת המרכזית לשדר אך ורק את המידע הרלוונטי למכשיר הקצה, באופן אוטומטי. האפליקציה שאתם מפתחים מדברת אך ורק עם הדאטאבייס המקומי, ולא מתעסקת בתקשורת בכלל. אז ככה שאם אתם חלילה מאבדים את התקשורת, המכשירים של הקצה ממשיכים לעבוד כרגיל, בגלל שהאפליקציה עובדת עם המידע המקומי. ברגע שהתקשורת מתחדשת, אז כל המידע מסתנכרן באופן אוטומטי דו-כיוונית מהמכשיר אל המערכת המרכזית וההפך. אם אתם חברי קופת חולים מכבי, מכבי שירותי בריאות, אז אתם ודאי משתמשים באפליקציה של מכבי, ויש סביר להניח שיש לכם Couchbase בכיס. אז דיברנו על כך ש-Couchbase נותן לכם ביג דאטה במקום אחד, וש-Couchbase מאפשר לכם גדילה שהיא תמיד ליניארית, ושאין לכם תלות בתקשורת כשאתם משתמשים ב-Couchbase. אבל מעבר לכך, Couchbase גם נותן לכם זמינות תמיד זמינות, בעצם 99.999% זמינות, וזאת בזכות מערכת הרפליקציה של Couchbase ומערכת ההשתוששות האוטומטית שלו. אם נופל לכם אחד מהנודים בקלאסטר, תוך 5 שניות Couchbase יודע לזהות את זה ולבצע פייל-אובר, ויש לכם זמינות מוחלטת כל הזמן. בנוסף לכך, גם Couchbase מאפשר לכם לעשות פתרונות DR דרך מערכת רפליקציה בין קלאסטרים שונים. וזה מאפשר לכם גם להפעיל קלאסטרים בתצורה של Active-Active, כלומר אפשר לשנות את אותו מידע בשני קלאסטרים שונים, והמערכת יודעת לעשות Conflict Resolution אוטומטית. ומן הסתם, Couchbase תומך את כל תקני האבטחה המחמירים ביותר. Couchbase הוא מוצר NoSQL ייחודי בשוק, ובזכותו חברות רבות עברו את הטרנספורמציה הדיגיטלית שלהם בהצלחה רבה. אתם יכולים לראות כאן בשקף מגוון רחב של חברות בוורטיקלים שונים, שכולם עשו את הטרנספורמציה הדיגיטלית שלהם יחד עם Couchbase בהצלחה. ואני כאן והצוות של Couchbase ישראל, כולנו נשמח להגיע לכם, להרים איתכם ביחד POC, שיוכיח את היכולות שלנו אצלכם בארגון. אני הייתי ליאור קינג, ארכיטקט פתרונות ב-Couchbase. נשמח לשמור איתכם על קשר. תודה רבה.